שלום לכם, מעתה זה הפתיח שלי, הלוגו שלי, שמי, הדף בפייסבוק, מעשיות מטבח, והערוץ שלי ביוטיוב, אדם סמט. אז אשמח להמשיך לראות אתכם, וכמובן להעלות סרטים מעניינים וטעימים. צ'או. שלום לכם. ערב שבועות, הגיע הזמן הזאת פשטידה טעימה. בצל ירוק, חלומי, שניהם חלומי, גבינה שום שמיר, גבינה 5%, כוסברה פטרוזיליה, פרחי כרובית, זוקיני, 6 ביצים, ולעבודה. כרובית, זוקיני, פלפל, נכנסים לנינג'ה, מטובלים בקצת שמן, תבלינים, אני רוצה לצרוב, ולא סתם שישהה בתוך הגבינות, נצרוב את כל החברות הזאת, אחרי זה נוסיף גבינות, אחרי זה נוסיף פנקו קצת לעיבוי, ונוסיף גרד של פרמז'ן. נסדר שכבות עם החלומי והחברה האלה, לעבודה. פס 90 מעלות שיהיה מיוצב. את הכרובית אני חותך לפרחים קטנים כדי שאפשר אחר כך יהיה לסדר אותם בצורה נוחה. פלפל. ומשחררים מסביב. ככה. שמן ענבים, כן כן, זרעי ענבים, כן, מלח, אורגנו, רס אל-חנות, גבינת חלומי, נחתוך אותה לרצועות של כמעט סנטימטר או שבעה מילימטר, ככה יצא לי. נסענו. אני לא שם כלום כיוון שהחלומי מלוח, כלומר אני לא שם מלח, סליחה, כיוון שהחלומי מלוח, טיפת שמן, כל מה שאני אשים, ויש פה את השאריות של המשרה של הירקות, אתן לזה קצת להידבק. כנראה מדחיסה במקור יש פיצול, אז אם יש פיצול כבר נפריד אותו
מה שבכלל עולה לי בראש, אחרי שהירק יהיה מוכן, פשוט להוסיף את הגבינה, את החלומי, לתוך הירק ושיצרב יחד בסוף. ואז זה ייתן טעמו לזה. ערבוב קל. טוב, 6 ביצים. שאני רוצה לתת למאפה טעם של מאושן. יש לי נוזל שבדרך כלל חברות שמות בנקניקים, אז אנחנו קונים נקניק מאושן. טוב, אני טובל את המקל בנוזל, ממש טיפונת, אחרת יהיה פה ריח חזק מדי. ממש טיפונת, שתי טיפות זהו. על הביצים אני שם חצי כפית של חרדל, כן, טעם חרפרף, נהדר, ונסענו. שמנת מתוקה, על זה אני שם פלפל לבן לא שחור, זה שלא יהיה לי כתמים שחורים. כן, הריח חריף, אבל אחרי שהריח נמוג, הטעם נהדר. אני לא מוסיף מלח. יש לנו חלומי מלוכה, יש לנו גבינת שמנת, גבינת שום שמיר, יש לנו פרמשן, לא צריך להפריז. גבינות, גבינה 5%, שום שמיר, קוטג', איך אפשר בלי קוטג', איך אפשר? נחתוך קצת בצל ירוק, כן, סכין שיניים ממש לא מתאימה, אבל זה מה יש כרגע. גבינת שמנת טבעית, כן, המון גבינות, מה? צריך לדאוג לחקלאים, לא? קצת כוסברה פטרוזיליה, לא הרבה. כאן זה גבינת חלומי, נצרבה, מעולה. כאן קצת עשבי טיבול, כוסברה פטרוזיליה,
יופי. אפשר להתחיל להציב. שכחתי משהו. נשים פה קצת פנקו. חשבתי בשמנת לשים ונשים פה. עכשיו, למה אני שם פה את הפנקו לאו דווקא בגבינה, ולמה לא בגבינה? כי, מה שעלה בדעתי, אני רוצה להדביק את השמנת לירקות. ואני נעזר בפנקו כחומר דבק. עוד טיפונות וזהו. אם נתפרע, עד הסוף. בדיוק. ממש. אני לא רוצה להרבב עם כף עץ כי אני אשבור את הירקות. נהדר. לא פעם יש לנו נטייה, או בדרך כלל יש לנו נטייה להוכיח את הידענות שלנו באפייה. אנחנו רוצים להקים עוגות גבינה בגובה של מטר, פשטיתות בגובה של 18 מטר, ובסוף בפנים זה לא אפוי, ואנחנו מתחילים לספר סיפורים. אז במקום לספר סיפורים, כדאי לקחת תבנית יותר גדולה, לעשות גובה יותר נמוך, שהכל יהיה אפוי למשעי, ואז יהיה נפלא. מורח מרגרינה, שהחמאה כמובן, שמן אני מעדיף שלא. אלא אם כן זה זרעי ענבים ולא שום שמן אחר, שמותיר אחר כך ניחוח לא נעים של שמן עומד. כן, יהיו אפילו שברי מרגרינה או חמאה, גם טוב. יפה. עכשיו ניקח את הפנקו שהיה איפשהו, הנה. כן, צורה כזאת. עכשיו נתחיל להעמיס. נשים ירק, אז זה את הגבינה. זהו, עכשיו השכבה השנייה. בעצם פרמז'ן. לא לזרוק את הקליפה הזאת, כי כאשר אתם רוצים לעשות רוטב שמנת, מה שנקרא אלפרדו, שמים את הקליפה בתוך השמנת, וזה מעניק טעם נפלא. כמובן שמוצאים מזה, אחר כך לא אוכלים את זה. עכשיו, אם יש מעט
עובש על הגבינה, זאת אומרת על המעטפת, פשוט להוריד אותו. לא צריך לעשות כמויות אדירות של ירק, אנחנו לא עושים פה איזשהו מערום של ירקות. אנחנו רוצים לעשות פשטידה, שיהיה איזון בין המוצרי חלב לבין הירק. כשאנחנו עושים עוגות, פשטידות, תמיד קורה שבמרכז יש את הכמות הגדולה של המילוי ובצדדים חסר. אז כדאי לשים לב לזה. לא, זה לא הזעקה. אוקיי. קצת להחליק. כן, עם הגב ולא עם הפנים, כי בפנים אני גורף, עם הגב אני מחליק. נקלוף עכשיו את הפרמז'ן עד הקליפה. אני ארבב את זה עם קרם פרש ועם פנקו ואזרה מלמעלה. נוסיף עוד ביצה בעצם גם, שתהיה אחיזה. חתיכה. כן, זה כל פן שיניים. טוב, אני חס על האצבעות שלי. משתמש במצבט. איך שנקרא לזה. זהו, מספיק. זו הקליפה. שלוש ביצים, אמרתי ביצה, נכון? שלוש ביצים. שמנת חמוצה, 27. ונוסיף קרם פרש. הוא נראה מוצק, הגבינה נראית מוצקה בגלל שהיא מאוד קרה, אחרת היא ממש נוזלת. אין חשיבות לכמויות שאני שם, מה שחשוב זה מה המרכיבים שאני עושה, והסיבה היא מאוד פשוטה, תלוי בכמויות שעושים. על זה נוסיף את הפרמז'ן. אני אצוק מעל השתידה ואז אני אפזר פנקו, כי אם אני אשים פה פנקו אני אקבל בטונדה. שוב לשים לב שהמרכז לא יכיל יותר מאשר הצדדים. כן, רואים את הפלטות של הפרמז'ן, אז אפשר לגרור. זהו, עכשיו נשים על זה פנקו.
זהו. 200 מעלות. נכנס לתנור. ניפגש אחרי חצי שעה, נבדוק מה קורה. יש משהו שאני כן אעשה, יש לי תרסיס חמאה. אחרת הצבע לא יהיה יפה. יופי, זהו. זהו, סיימתי את האפייה של המאפה הנחמד הזה של כרובית וזוקיני ועוד חברים. מה שניתן לראות פה זה שכל האזור הזה התכווץ ויש פה קרעים, והסיבה היא שהמאפה דבוק לתבנית מסביב, למרות שמרחתי מרגרינה. לכן מה שרצוי לעשות זה לעשות רצועה של נייר, ואז לא תהיה את הבעיה הזאת. לא שזה מטריד כל כך, בגדול זה יצא נפלא, פשוט נפלא. ניתן לו להירגע ונוציא פרוסה. מה שאני אעשה, אני אנתק את הדופן, זה שלא יהיה קרע יותר גדול. זהו. אוקיי, הגיע הזמן לחלץ. איזו פרוסה ראויה. שייך לכאן. קצת קשה לראות כי זה לא מספיק גבוה, אבל עדיין, או שנעשה ככה. ככה נראה יותר טוב. או. זהו, כך זה נראה. נראה מעולה. ונצלחת קצת. פלפלים מוחמצים, עבודת בית, לפפונים קנויים, זיתים קנויים, ועוד לא נשאר מקום, נלך טיפה לפה, ואתה תלך לפה, הוא יבוא לכאן. יש לנו פה סלסה של עגבניות, ככה, יותר טוב. יש לנו פה סלסה של עגבניות, ואני חושב שיש לנו ארוחה מהודרת לחג השבועות בתיאבון.